אולי, הסינים גרו פה. מה? הנה, אתם רואים שזה סגנון של סינים? זה ככה זה נראה בבית של סינים. כן. בוא נראה מה יש פה למטה. זה כניסה נפרדת. אתם רואים? הם עשו פה כמו דירה כזאת שפה באים. אתם רואים? אתם רואים ככה? פה שלנו. פה באים. בוא נראה את החצר. כן, בדיוק. אז אם נקנה את זה, אפשר לשים פה עוד דייר שישלם עוד כסף. אפשר ללכת מכאן לבית. למה ללכת לבית? מה ללכת לבית? זה המרפסת? כן, בוא נראה. זה המרפסת. באנו מלבלה, אנחנו לבת עכשיו. אוי? צהוב, לבן. אוי, מעניין. אבא צהוב. אבא זו ככה. אני שנכנסת לבתים. אני לא פעקה לא שימור. כן, אבסולוטי. כן. וואו, זה מסריח. וואו. אז למה פילה? מסריח. יש פה ריח של עובש. ממש בדלת הזאת. אבא פה. אולי זה הנטד האוס. אולי. אולי יש מישהו מאחורה שלא רואים. אבל לא ראינו שעה ונלך עוד פעם לבעלה לראות. מה זה הגרש? מה זה? מה זה היה כמה? זה גרש. זה גרש. מה זה היה כמה מיטות? זה לא טוב. יש לך רק כביסים. כן. הכביסים. בואי, תמשיך, תמשיך. הכבישים. איפה? אוי, נכון, הכבישים, נכון? אוי, יש לנו הכביש. שם פלפילה. וואו. כן, איפה? בית השני. וואו, זה יפה, יש לי גידה שנייה. וואו. אבל דברים... כל הרוס פה. תראו שירותים. תראו איזה שירותים יפים. מישהו רוצה לשבת פה? אתם רואים איך נראים חיידקים וג'וקים? שלנו יותר יפה? גם שלנו הפעם נראה ככה. תראו את הדלת איזה יפה היא זזה. What? Do you mind signing in for me? Yeah, I will. Okay. Thank you. Thank you.